אדם. רבינו מלכנו נלמד אתה, ואלוקינו חונן ורחם עלינו. רבינו מלכנו חונן ועד אלוקים, על מעשים עשיים, על מצד הגבר, זה מה שבא גבוה, שאינו אדם עולה את המעשה כעליך עינינו. זכור רחמך אדוני, וחסדך כעולמים, יחסדך אדוני עלינו כאשר עלו לך, אל תזכור לנו עוונות ראשונים, מהם כדור אחר כדורות, ישראל ושמור יוסף שם ארץ, עונינו אדוני חונינו כי עושה בדרוס, ואורג אזרחים תזכור, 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 ואורג אזרחים תזכור,